שלום שלום, מוחמד יוסף. שלום לך. אנחנו ברעיון, בשיחה השנייה שלנו במסע היציאה שלך לאור. הרגע הבא, הסיפור המטלטל הבא במסע החיים שלך, כשאני מזכיר במסע הראשון דיברת על השיחות, על היחס של המורה היא בכיתה א', שלוקחת את אתגרי כאבי הגב שלך, ומבחינתך יוצרת קביעה וצלקת, שלאורך שנים אתה כמובן פותר אותה. הרגע המכונן הבא בחיים שלך. יש הרבה רגעים שאני חושב שהם מכוננים, אבל אני חושב רגעים קשים, רגעים שאפילו אני עבר על זה שנים, ואני עד היום אני זוכר את זה, ועד היום אני, כשאני זוכר את זה אני מרגיש שאני לא בסדר. תן לי רגע כזה. אני אתן לך רגע. הייתי 2010, הייתי מתנדב בקופת חולים. קופת חולים כללית דבוריה, פה, במרפאה שלנו, בכפר. מישהו התקשר למרפאה, אלו, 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 הוא לא שומע אותי, אני לא שומע אותו, אין קליטה. סגר את ה... סיים את השיחה, סגר את הקו, ובא לי למרפאה. אני יודע, הוא מכיר את הקול שלי, יכול להיות שהוא מכיר שאני משהיה מדבר איתו. אמר לי, תראה, אתם צריכים לשבת בחדר ולסגור עליכם. אתם לא צריכים להשתלב, אתם לא צריכים להיות במרפאה ולענות על שיחות. אתם צריכים לסגור עליכם וזהו, חלאס. בטח שכולם הרחיקו אותו, יצאו אותו מהמרפאה והכל. הצוות של קופת חולים הוא צוות, יש לנו צוות יפה מאוד. כולם עזרו, כולם תמכו, אבל אני מדבר על המקרה. מה הרגשת כשהבן אדם הזה הטיח בפניך את המשפט הזה עם האצבע הזאת, האצבע המאשימה כלפיך? הרגשה קשה מאוד. כאילו אני הבעיה של הקליטה שלו. כאילו אני מהסיבה שעשתה לו את הבעיה שלו, הוא היה רוצה להגיע לרופא, לדבר עם הרופא. כאילו אני חוסם אותו, מונע אותו, לפתור את הבעיה שלו. הרגשה כל כך, כאילו הוא מאשים אותי. מה? לא מאשים, לא מאשים אותי. תוקף את כולם, את כל האנשים שיש להם מגבלות בגלל המקרה הזה שקרה איתי. המקום הזה של ההכללה, של ההאשמה, מה בדיוק הוא התכוון כפי שאתה מבין כשהוא בא אליך? מה בדיוק הוא התכוון לומר? הוא התכוון לומר, אני ככה הרגשתי, הוא התכוון לומר שאנחנו, כולנו. מי זה כולנו? כולנו, אנשים עם מוגבלות. צריכים לשבת בצד, אנשים חסרי תועלת. ויש אנשים, ויש הרבה אנשים שחושבים כל זה. לטובת מי שמצטרף ורואה את השיחה הזאת עכשיו, שומע אותך כל כך קוהרנטי וישיר ונוגע ומרגש וורבלי ומקצועי, אתה אומר מוגבלויות, איזה מוגבלות מאתגרת אותך בחיים שלך ביום יום? אני אוהב להגיד אנשים עם מוגבלויות, או אנשים אפילו עם מוגבלות,
יותר מלהגיד על השם לנצרכים מיוחדים. אנחנו יש לנו מוגבלויות ויש לנו נכויות ויש לנו גם מחלות, אבל אנחנו נגיע למצב שאנחנו לא צריכים על אף אחד. ואני לא יכול להגיד שאין לי בעיות, בטח שיש לי בעיות בגב ויש לי בעיות בניידות, לפעמים שאני אפילו לא יכול לקום מהמיטה לבד, לפעמים יש לי כאבים, יש לי הכל, יש לי כאבים, יש לי מחלה, יש לי מגבלה כלשהי, אבל המגבלה לא, זאת לא אומרת שאני לא בן אדם שיכול להשיג הרבה דברים, לעזור, לעבוד, לעשות את הכל. היום מה כואב לך מבחינת המגבלה שלך היום? תכף נדבר אז, אבל היום, מה מבחינת היום יום אתה מרגיש שנמנע ממך? היום אני ואנחנו וכולנו, כולנו שיש לנו מגבלויות, אנחנו יש לנו בעיות בתעסוקה שלנו, יש לנו בעיות בלימודים, יש לנו בעיות בדברים כאילו בדברים הכי בסיסיים בחיים שלנו. אצלנו בדפוריה, אני עבדתי במתנס, עבדתי בשיתוף הפעולה עם הרווחה גם. אני מכיר פחות או יותר, יש לנו 1,000 אנשים עם מוגבלויות בדפוריה. כמה מאלה עובדים? וכמה מאלה משתלבים בחברה? יש כאלה שעובדים בעסקים של המשפחה שלהם, אבל מי זה שעובד במוסד בדבוריה? אם יש הרבה כאלה, אני לא חושב, ואני לא מכיר. אני עבדתי כמעט בכל המוסדות של דבוריה, ובשיתוף פעולה עם כולם, הייתי בשיתוף פעולה עם בית אבות, מועצה מקומית, רווחה, ועבדתי במתנס. אין אנשים עם מוגבלויות שמועסקים בדפוריה. כשאתה אומר לא מועסקים, הכוונה במוסדות של המועצה, של מדינת ישראל, המוסדות הרשמיים? במוסדות, וגם אתה לא תמצא בן אדם עם מוגבלות שהוא עובד בעסק של אנשים אחרים, זה רק משפחה שלו, הוא מרצו להעסיק אותו שהוא במשפחה, בין משפחה. אבל יש מקומות שלא מעסיקים, יש מקומות שאין להם, ויש אנשים שאין להם, אין להם חוץ מהביטוח לאומי. עכשיו זה מאוד... מתכוון בהכנסה. עכשיו זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אני רוצה... תכף נפתח את זה אולי בשיחה הבאה ונעמיק. הנקודה היא, כשהגיע האיש הזה, ואתה אומר זה רגע מכונן עם האצבע המוכיחה כלפיך, כשאתה בקבלת קהל, באחד משירותי הבריאות, כן? הכרת אותו קודם? ראית אותו קודם? אולי הוא נפגע ממשהו קודם? כאילו מאיפה השיחה הזאת בכלל הגיעה? באמת ראיתי אותו כמה פעמים בקופה שמה. כן. ואמרו לי תזהר, כולם אמרו לי תזהר. למה? לא יודע, לא הייתי יודע, אבל אחרי המקרה הזה ידעתי, למדתי את זה. תזהר למה? אמרו לי ככה, תזהר ממנו רק. למה תזהר? וואו. אני מבין מה שאתה אומר. כמה נעלבת מאחד עד עשר מהמקרה הזה? מאוד. תתאר לי את התחושות בלב שלך. יכול להגיד 11 מעשר. וואו. כן.
באותו יום אמרתי למנהל שלי במרפאה, אמרתי לו שאני לא חוזר. וואו. זהו, זה היום האחרון שלי, אני לא חוזר. וגם הלכתי יותר רחוק מזה. יודע, נרשמתי, בתקופה זו הייתי ב-2010, כן. נרשמתי לחוג של פסיכומטרי כדי לצאת מהמרפאה. להגיד להם שאני בחוג של פסיכומטרי, אני לא פנוי למרפאה. אני רוצה לצאת מהמרפאה. והיה קשה. ועד היום אני זוכר אותו, אני מרגיש שאני לא בסדר. אני לא מרגיש טוב כשאני זוכר אותו. אבל בסופו של דבר הרוח שלך לא נשברה. לא. מה גרם לך להיפוך הזה? להחזיק את התפקיד, להחזיק את המשרה, להחזיק את האמון, להישאר גם כאיש שיש בו מוגבלות אבל נותן שירות לציבור ומוביל ומגיש עזרה בעצמך. מה גרם לך בכל זאת להחזיק את זה ולהתגבר על העלבון? יש אנשים שתומכים כל הזמן. יש אנשים שכל הזמן תומכים. מי תמך בך? קודם כל היית באותו יום, רופא של, של, של המרפאה. קראו לי, אמרו לי, הרופא צריך אותך. הרופא צריך אותך, לך למשרד. הלכתי למשרד של הרופא, בחדר של הרופא, ודיבר אותי. אמר לי, תראה, אתה עברת בהרבה דברים. חיים שלך, אני מכיר אותך, הוא מכיר אותי, הוא הרבה שנים, ביותר מ-20 שנים. אמר לי, תראה, עבדת בהרבה דברים. לא היום ולא האדם הזה, הוא מי שישקור אותך. הוא יותר חזק מזה, אני יודע שזה קשה. אני יודע שהוא בן אדם, לא התייחס אליך כבן אדם, בגלל שהוא לא בן אדם. אתה צריך להיות חזק, ואתה, אל תיתן לזה לשקול אותך. ספר לי על התובנות שלך, לקראת סיום המפגש הזה. התובנות שלך לחיים, מתוך האירוע הזה עם האצבע המתנופפת בשירותי הבריאות, שמי שאומר לך תיכנס לחדר, מה התובנה שלך מתוך הסיפור הזה? בן אדם עם מוגבלות כלשהי, לא רק אצלנו במגזר, בחיים באופן כללי, צריך להיות חזק. חזק יותר מבן אדם אחר שאין לו בעיה מבחינת הבריאות. צריך ללמוד, לעבוד, ולא לתת לשום דבר ולשום בן אדם לשבור אותו. אף פעם. אף פעם. והיית מגדיר שזה יושב על אמון ואמונה שלך בעצמך, בדרך שלך? כן. בגלל זה שהמשכתי, עבדתי, במתנס, עד לפני שנה וכמה חודשים הייתי עובד במתנס. עסקתי הרבה דברים, עבדתי על אפליקציה, עבדתי על אתרים, הרבה דברים. מי שרואה אותך ומתחבר אליך ומתרגש ממך ואולי רוצה להזמין ולהיות חלק מהקהילה שלך במועד שאתה תבחר, להזמין אותך להרצאה, להזמין להיות חלק, לקבל ייעוץ, ליווי שלך, האם אתה פותח בלבך את המקום הזה שיהיו איתך בתקשורת אנשים שרואים ומתרגשים? כן. אני פותח את כל הזמן נמצא בסושיאל מדיה. יש לי מספר טלפון שהוא נמצא, אני יכול להגיד את המספר טלפון? בוודאי ובבקשה. מי שרוצה ליצור איתך קשר, טלפון. 0504 597
004. וגם וגם חוץ מזה אמרת סושיאל מדיה, פייסבוק. אני נמצא בפייסבוק. מה לחפש? כאילו, אתם יכולים לשים את הפרופייל בווידאו? אנחנו בהקשר הזה, אתה רק תגיד לנו את השם במנוע החיפוש, כדי שאנשים שרואים אותך יוכלו לחפש אותך. השם הוא מוחמד יוסף, פשוט? מוחמד יוסף, כן. מוחמד יוסף, צערי זה בערבית עכשיו, אבל אני אתן לך לינק, אם אפשר. איזה יופי. אז מוחמד יוסף, המון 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 תודה לך על המפגש הזה. ריגשת מאוד מאוד מאוד. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה.